מה זה, מה קרה למגבת ולמה המטבח נראה כמו גיהנום? אמא, לא הכנת אוכל לבארי לבית ספר היום? מה זאת אומרת? בטח שהכנתי לה. לא, אמא, היא חזרה כאילו במחזור זאת, כמעט אכלה אותי. ואז היא החליטה להכין בעצמה והיא כמעט שרפה את כל הבית. מוזר, אני איך לדבר איתה. שם. אחלה. די אם אתה תעזבי אותי. טוב, היא לא רוצה לדבר איתי. צפוי, מוש, צפוי. אני אלך. כי איתך היא בטח תדבר. תשאירו את זה לי. בטח, המדרדרת הראשית. בארי יודעת מה טוב. לא ידעתי שטוב לה שאת נכנסת בה. זה נקרא חינוך. חינוך. חבל שאותך לא חינכתי ככה, גברת ראי. זה כבר אשמתך, קשישי שלי. רוצה לספר לי מה קרה היום? כלום, אני רק הייתי רעבה. כן, את זה אני יודעת, אבל אמא הכינה לך מלא אוכל לבית ספר. ראי, אני כבר לא שומעת כלום, כי אני ישנה. עובדה שאת מדברת איתי, יאללה, שפכי, נו. אני הבאתי את האוכל שלי לטלמה. כי היא הייתה רעבה גם ולא היה לה אוכל. אז למה לא סיפרת לאמא? כי אמא הייתה כועסת עליי, כי אני לא אכלתי. לא אכלת כי לא רצית או כי דאגת לחברה שלך? אני כן רציתי, אבל היא גם רצתה. בארי, אמא בחיים לא תכעס עלייך על דבר כזה. ראי, לאן את הולכת? ספר לאמא. לא, אל תספרי לה, אני לא אספר לך יותר כלום. לא, אל תעשי לי את זה, בבקשה. אמא! בארי לא אכלה כי הביאה את האוכל שלה לחברה. צ'וקית, את רוצה שאני אדבר עם המורה מחר? לא, אמא, היא לא גנבה לי, אני רציתי לתת לה כי היא הייתה עצובה. והיא גם לפעמים באה עם בגדים מלוכלכים. בארי, המורה יודעת מזה? אני חושבת שכן. נשמה שלי, תראי מה נעשה. אני פשוט יכין לך כפול. גם לך וגם לה. אני בחיים לא אכעס עלייך שאת ככה דואגת וחושבת על אחרים.